see. שלום. חושבת שאנחנו בלייב, מיוחד וחגיגי עם עורך דין ג'ייקוב ספאצ'ניק. בואו נראה אם אכן זה עובד, שהווליום שומעים אותנו וכולי. אם אתם יכולים לכתוב בצ'אט, אנחנו נודה לכם מאוד. ג'ייקוב, אתה שומע אותי? רואים את הלייב, אם כן, שאלת. אני רואה, אני שומע אותך, כן. אוקיי. זה מופיע על הדף שלך, נכון, נילה? לא, לא, זה לא, מופיע לא, בקבוצה של relocation. כן, כן, בקבוצה של הפייסבוק, כן. אוקיי. מצוין. רגע, בואו נראה שזה אכן מופיע, והכל בסדר, כן, כי יש כל כך הרבה קבוצות, אתה רואה את זה? כן. טוב, הנה כתבו ששומעים. יופי. אז לייב מיוחד בהחלט עם חבר שהוא קולגה וגם אוטוריטה בתחום האימיגריישן שנמצא בסן דייגו, ג'ייקוב ספאצ'ניק, למי שמכיר, אפשר לקרוא לזה כוכב הטיק טוק ג'ייקוב או משהו כזה. אני ראיתי אתמול, אני מאמינה, כי אתה בן אדם מאמין, שטיילור סוויפט פנתה לג'ייקוב, is that right? נכון? אנחנו עדיין מנסים לאמת את זה, האמת. אבל אני קיבלתי את זה מהצוות שלנו שבודק את האינסטגרם. זה נראה אמיתי, אבל עוד פעם, אנחנו צריכים לאמת את זה. אבל זה היה באמת שוק גדול לכולם. כן. מטורף. אני אגיד לך, אנחנו עובדים עם עוד איזה מישהו סלבריטי שאסור, אנחנו לא יכולים להגיד, אז אני לא יודע אם זה איכשהו קשור לזה, אבל זה אה, יותר קרה בשבועיים האחרונים. אם זה באמת נכון, אז אה, זה יהיה מעניין. נכון, אבל לא, זה מהמם. טוב, אז התכנסנו כאן היום, ג'ייקוב נמצא בסן דייגו, אני נמצאת כרגע בטקסס, אבל שנינו עובדים בכל רחבי ארצות הברית והעולם, אפשר להגיד. ג'ייקוב, אם אתה רוצה להציג את עצמך, למרות שאני מניחה שכולם מכירים אותך, אבל בכל זאת, לך על זה. תודה, הילה. קודם כל, אני חושב שאנחנו הרבה עורכי דין ישראלים שעוזרים ללקוחות, אבל אף אחד לא יודע כאילו מאיפה אנחנו באמת בארץ. אז אני אתחיל, קודם כל, אני חיפאי, גדלתי בחיפה בקריות, ושירתי בצבא, ואז באתי לארצות הברית ללמוד משפטים, וכבר מאז אני פה. והמשרד שלנו הוקם ב-2004, ואנחנו מתמחים בהגירה עסקית, ויזות הגירה לארצות הברית, חברות, יזמות, אנשים שעושים גרטים באופן עצמאי, וכמובן יש לנו גם מחלקה של Family Immigration. וכמו שהילה אמרה, יש לנו המשרד שלנו בסן דייגו, ויש לנו גם באיסט קוסט בקונטיקט, ומדי פעם אני גם שם כמה וידאוס בטיק טוק, אבל המטרה זה כמובן לחנך את האנשים, לתת להם מידע על ויזות, ופשוט שיהיה יותר לאנשים יותר קל להבין את כל הנושא של ההגירה, ואנחנו נדבר היום על נושא מאוד חשוב, שזה בעצם ויזות, איך לקבל גרין קארד באופן עצמאי, ללא מעביד, ללא הצעת עבודה, או דרך השקעה או דרך כישורים. שהרבה ישראלים שואלים את זה, ואני חושב שיהיה מעניין להסביר לכולם איך זה עובד, מה קורה בדיוק בתחום הזה. אז בוא נתחיל עם אולי הדבר שהכי כרגע גם טראמפ דיבר על זה לא מזמן, הגולד קארד, הוא קורא לזה לא גרין קארד אלא גולד קארד, וזה משהו שהרבה אנשים שומעים עליו, ה-EB5, ואנשים לא בדיוק אולי מבינים מה זה אומר, הרבה פה שואלים בקבוצה, ובטח כמוך ג'ייקוב, מה זה בדיוק אומר, איפה משקיעים כולם אומרים את $1,000,000, שאנחנו, אם אפשר לראות לפרטים, זה לא תמיד $1,000,000, זה אולי 800, אבל עם כל האגרות וכולי, ומה באמת מקבלים? האם זה גרין קארד מובטח? כמה זמן זה לוקח? אז קודם כל, אם אני יכולה להגיד, אני הרבה פעמים רואה פה פרסומות בפייסבוק, באינסטגרם וכולי, שכאילו מוכרים, תשלם $1,000,000 ותקבל גרין קארד, זה ממש לא כזה פשוט, אני אגיד את זה מהכיוון שלי, יש הרבה מאוד לעבור בדרך, וצריך לדעת עם מי עושים את זה, גם מהבחינה המשפטית, כלומר הליווי של עורכי דין, וגם באיזה פרויקט משקיעים, אבל ג'ייקוב, אם אתה רוצה, אני יודעת שאתם עושים את זה הרבה אצלכם במשרד,
בואו, ואגב, סליחה, לא אמרתי קודם, אבל אם יש לכם שאלות, זה לייב, אז אני רואה שיש אנשים שצופים, תרגיש חופשי לשאול שאלות, גם אם זה לא בנושא EB5 ולא בנושא איתור, ואני וג'קוב נשמח, אנחנו פה לשירותכם, 30 דקות בחינם, מה שנקרא, זה שווה כמעט כמו $890, משהו כזה, אם נעשה את המקצוע, משהו כזה. לא חשבתי על זה ככה. אז הגולד קארד, שזה בעצם הצעה מעניינת של ממשל טראמפ, שזה בעצם עוד אופציה לקבל גרין קארד, וכמובן הליך מהיר לאזרחות על ידי השקעה של $5 מיליון. מה שמעניין בגולד קארד, שיש לזה גם הטבות מס מאוד מעניינות, כי אנשים שכרגע מקבלים גרין קארד, יש עליהם, חל עליהם מיסוי כפול, השמועות שמי שהולך ללכת על הגולד קארד הזה, יהיה להם הטבות מיסוי. אה, זאת אומרת, הדבר הזה הוא עדיין לא קיים, זו הוצאה מעניינת, הם צריכים כמובן להעביר את זה בחוק, ואולי זה יקרה בשנה הבאה, או אולי זה לא יקרה אף פעם, אבל מה שזה עשה בעצם, הפרסום של הגולד קארד, זה בעצם פתאום הכניס חזרה את ה-EB5, שזה בעצם הגרין קארד דרך השקעה שקיים כרגע, זה כבר קיים משנות ה-90, שזה בעצם תהליך שהוא, יש לו בעצם שתי אופציות. אופציה אחת, זה השקעה פסיבית, שמשקיע מכניס כסף ל-Regional Center, שזה פרויקט ממשלתי, שקיבל רישיון מהממשלה לאסוף כסף, והם בונים real estate, יש להם כל מיני פרויקטים, או בתחום הנפט, יש המון פרויקטים. נכון להיום יש מעל 500 Regional Centers. עכשיו, הסכום נכון להיום, הוא היה פעם 500,000, הם הגדילו את זה ל-800,000, והסכום הזה בעצם הוא יושב שם לפחות 5-6 שנים. במהלך התקופה הזאת המשקיע מקבל גרין קארד זמני לשנתיים, זה מאוד דומה למה שקורה בנישואים, כשאתה מתחתן עם אמריקאי, אתה לא נשוי שנתיים, פחות משנתיים, אתה מקבל גרין קארד לשנתיים, ואחרי שנתיים אתה מגיש בקשה נוספת להוריד את התנאים, והתנאים זה בעצם להשאיר את הכסף בפרויקט, לוודא שהם לא גילו שהכסף הגיע במקור לא חוקי, וכל עוד שאתה לא ביצעת שום עבירה פלילית, אתה תמשיך להיות זכאי, ותקבל את הגרין קארד ל10 שנים, ואחרי 5 שנים הפרויקט מחזיר לך את הכסף בעצם. הריבית היא מאוד נמוכה, פחות מ1%, אבל זה גרין קארד שהוא מובטח, וכל מי שעשה את זה, כל מי שעשה את ה-AB5, הם תמיד קיבלו את הגרין קארד, זה היה הרבה יותר מהיר בזמנו, נכון לעכשיו זה יכול לקחת אפילו עד 4 שנים. יש עכשיו דבר נוסף שהם עשו, שהם פיתחו מה שנקרא השקעה באזור נידח, Rural Area Investment, ואם אתה משקיע בפרויקט שהוא באזור כזה, אז התהליך הוא טיפה יותר מהיר, יכול לקחת פחות משנתיים אפילו, יש לנו תיקים שקיבלו אותם בתוך שנה אפילו. אבל את הכסף עצמו עדיין אי אפשר לקבל אותו, צריך לחכות 5 שנים, אבל עדיין זה טוב לאנשים שקודם כל יש להם את הכסף, אין להם עניין לעבוד בפרויקט עצמו, והרבה אנשים עושים את זה בשביל הילדים שלהם, רוצים פשוט לעבור, שהילדים יגדלו פה, יהיה להם גרין קארד, כי כל עוד שאתם משפחה עם ילדים מתחת לגיל 21, כל המשפחה מקבלת את זה, ולא צריך מעביד, לא צריך לעבור את כל הכאב ראש של הספונסר שיפ, ונכון לעכשיו, המון ישראלים כן מנצלים את ההזדמנות הזאת, כי קודם כל בגלל המצב בארץ, יש הרבה אנשים שיש להם את הכסף, אם זה אנשים שיש להם אופציות בסטארט-אפים, שהם מממשים אותם, אנשים שבעלי עסקים, שיש להם כסף, אנשים בעלי נכסים שמממשים אותם, אלה סוגי הישראלים שאנחנו עובדים איתם כרגע, ויש הרבה פרויקטים שהם מוכנים, כרגע הם פתוחים. אז זה AB5, הקלאסי. קלאסי. עכשיו, יש עוד... רגע, ג'קוב, אם זה בסדר שנעצור רגע, כי יש שאלות, לא על EB5, אבל הבטחנו שנענה. אז יש כאן סם אסולין, והוא שואל, מה לגבי U-Visa? שזה ממש מעניין שאתה שואל את זה, כי אתמול היה לי פגישת ייעוץ בעניין U-Visa. למי שלא יודע, U-Visa זו ויזה הומניטרית, קודם כל, וזה אחד היתרונות הגדולים שלה, כי יכולים להגיש את הוויזה הזאת גם אנשים שלא עומדים בתנאים הרגילים, כמו אנשים שהם פה באופן לא חוקי, מה שאנחנו קוראים הישראלים נשרפו, או אנשים שבמקרה רגיל היו צריכים להגיש איזשהו waiver, אבל בגלל שזה ויזה הומניטרית, אז הרבה מהתנאים האלה לא צריך להגיש, וגם אין אגרה. שזה היתרונות הגדולים. בעצם הרעיון של U-Visa, ותכף ג'קוב אולי ירחיב מההיבט שלו, זה אם אדם ששהה בארצות הברית היה
נוכח או היה חלק מאיזשהו פשע, קרה איזשהו פשע והוא הושפע מזה, אותו אדם הושפע מזה, יכול להיות באופן פיזי או בנפשית ונפגע מזה וצריך להוכיח את הפגיעה הנפשית או הפיזית. מקרה קלאסי, מישהו הולך ברחוב ובן אדם מנסה לשדוד אותו ורוצה לקחת לו את התיק וכולי, וגם פוצע אותו, כלומר יש פה אולי פגיעה פיזית ואחר כך הוא נכנס לטראומה, אז יש גם פגיעה נפשית וצריך להוכיח את הדברים האלה, ללכת לבית חולים, ללכת לפסיכולוג וכולי. אז אותו אדם אומר לרשויות, אני מוכן לסייע לכם באיתור הפשע או החשוד, או לסייע לרשויות בעצם לעזור, להיות כמו, כאילו נקרא לזה עד מדינה, ועל בסיס זה בעצם בסוף מקבלים גרין קארד. החיסרון הגדול של U-Visa זה שזה הליך ארוך ומייגע של כ7 שנים, ג'ייקוב, משהו כזה אני אגיד. עוד 7 שנים, כן. כרגע. אתה צריך להיות 3 שנים במעמד של U, ורק אחר כך אתה יכול להגיש את הגרין קארד, אבל מי שזה אכן קרה לו, אספר סיפור. לפני שעבדתי במשרד אחר, הגיע איזשהו לקוח ממוצא אפריקאי, לא ישראלי, כי אנחנו הישראלים, אנחנו ידועים כאמינים, והוא אמר, אתמול נכנס על חנות מישהו, והוא היה מוכר בתחנת דלק, כזאת, בתחנת דלק, נכנס מישהו עם אקדח ואמר זה שוד, ונתתי לו את הכסף בקופה, והוא ברח, קראתי למשטרה וכולי, אז אמרנו לו, אוקיי, אתה יכול להגיש לו ויזה, אפילו שאנחנו לא יודעים מי זה הבן אדם, כלומר, אין חובה שיתפסו את הבן אדם, זה חשוב לדעת, אין חבות בחוק שהמשטרה אכן תתפוס אותו, הבן אדם יכול להיעלם, ועדיין, אז אמרנו לו, סיפרנו לו, אז היה פגישת ייעוץ, אתה יכול לקבל ויזה, אנחנו עושים את הכל, אתה יכול לקבל גרין קארד, הוא אומר, וואו, איזה יופי, באותו חודש קרה שוד באותו מקום, הוא 20 פעם, כל פעם לעובד אחר, באופן מקרי כזה או אחר. אז אני אומרת את זה כי חשוב לדעת שאין איזה לא חייבים לתפוס אותו בן אדם, כן צריך שבאמת יקרה הפשע וכולי, אבל אין איזושהי חובה שיתפסו את אותו בן אדם. זה U-Visa. מה שחשוב גם ב-U-Visa זה שאנחנו צריכים את השיתוף פעולה של הממשלה, או שזה המשטרה או שזה ה-DA, וזה בעצם אני חושב שהבעיה המרכזית של אנשים שמנסים להגיש את זה, כי אין להם הם לא מסכימים לחתום להם, זאת אומרת, או שאין להם מספיק evidence, או שהם לא רוצים לעזור להם, כי ה-U-Visa, מה שיפה ב-U-Visa, שאין לזה הגבלת זמן גם. זה משהו שגיליתי האמת לאחרונה, זאת אומרת, מישהו שנתקף לפני 7 שנים, והוא יכול עדיין לקבל את החותמת מה-DA's office, אפשר להגיש להם את ה-U-Visa, אבל הבעיה זה הזמן כמובן. שזה כאילו, לפי דעתי זה כמו כזה fallback. כאילו אין לך משהו אחר, אז ויש לך את האופציה לקבל את החתימה של ה-DA, אז אתה מגיש את ה-U-Visa. אז אתה עובר מזה כאילו למשהו אחר. כן, בדיוק. זה נותן לך איזשהו, זה לא סטטוס חוקי, אבל איזשהו, אפשר להגיד איזושהי הגנה מסוימת, שאתה נשאר פה בזמן ההמתנה. כן. אוקיי, דני שואל, וג'קו נתן לך לענות, שלום, אם קיבלתי ויזה מסוג P3 אתלט ל4 חודשים, ואני רוצה להאריך, האם יש דרך מהירה מעכשיו כבר להאריך? כן, אפשר להעריך את זה, זאת אומרת, ה-P-Visa זה תלוי בעצם לסיבה שהבן אדם מגיע, אם זה אירוע או טריינינג קאמפ, זאת אומרת, כל שאפשר להוכיח לממשלה שיש צורך להישאר פה יותר זמן, מוכיחים את זה עם חוזה, עם letters of intent, אז אפשר להעריך את זה גם מתוך ארצות הברית, וזה קורה הרבה, במיוחד באירועי ספורט או ג'קוב, אתה זוכר אם P-Visa אפשר לעשות עם Premium Process? אני מניחה אני מאמין שכן, כי זה עדיין אותו טופס I-129. כל מה שפעל לטופס הזה, אז אני מאמין שכן. אבל מה שחשוב זה פשוט שיש את ה-evidence לסיבה שאתה צריך להעריך את זה. אז לא צריכה להיות בעיה. בדרך כלל זה להראות schedule. כן, schedule, או במקרה שלו זה יכול להיות intent to continue, להמשיך לעשות מה שהוא עושה, אבל זה, כן, בדרך כלל מעריכים אותו. אתה יכול לתת לנו מה אתה בדיוק עושה, ואז נוכל לענות בצורה קצת יותר... אבל זה אפשרי, בוא נגיד, זה לא, יש ויזות שאי אפשר להעריך אותן, אבל ה-P3 היא לא אחת מהן. בוא נחזור רגע ל-EB5, לפני בערך שנה וחצי יצאו הנחיות חדשות, ג'ייקוב, אם אני לא טועה, שאפשר להגיש את הבקשה, את ה-I-485 ביחד עם בקשה לאישור עבודה זמני, שזה בעצם החידוש הגדול של כל ה-EB5. נכון. להסביר על זה, שאנשים יבינו למה... אז עוד פעם, זה לפני השינוי הזה, היינו צריכים לחכות שהשלב הראשון של ה-EB5, הטופס I-526,
הוא היה צריך להיות מאושר, שזה יכול לקחת שנה, שנתיים, לפעמים אפילו שלוש. אבל השינוי שעבר בחוק, הוא אומר אם מישהו הולך להגיש EB5 והוא בתוך ארצות הברית, הוא יכול להגיש את זה באותו זמן. כלומר שהם יכולים לקבל אישור עבודה, אישור שהייה, וגם אם זה ייקח שנתיים, שלוש, זה לא משנה, בזמן הזה הם פה חיים בארצות הברית, יש להם social security, אישור, זה דומה לתיק נישואים, שאתה מתחתן עם אמריקאית, בזמן שהתיק הזה הוא בפרוסס, אתה יכול להישאר פה, לקבל אישור יציאה וכניסה, שזה משהו שהוא מאוד אטרקטיבי למשקיעים האלה, כי הרבה מהם עושים את זה מפה. במיוחד בשנתיים האחרונות, בגלל המצב בארץ, הרבה אנשים הגיעו לפה בתור תיירים, הכנו להם את התיק של ה-EB5, ואז אתה משנה סטטוס בתוך ארצות הברית לפני סיום החצי שנה של הסטטוס. שזה משהו שהוא יכול להיות מאוד אטרקטיבי לאנשים שרוצים פשוט להיות פה, ולא רוצים לקבל ויזה אחרת בזמן שהם עושים את זה. כמה זמן בדרך כלל לוקח למשרד להכין בקשה של EB5? תראה, בדרך כלל, מישהו שהוא מגיע לפה לפני, אני פשוט מבקש מהם את כל החומר לפני שהם הגיעו. זאת אומרת, הדבר המרכזי ב-AB5 זה המקור של הכסף, זה שזה לוקח הכי... הרבה זמן לפעמים, כי זה אפילו יותר מורכב מ-E2, כי הם ממש חוזרים אחורה כמעט 5-6 שנים, הם רוצים ממש דקויות. זה לוקח קצת זמן. זאת אומרת, אני מבקש מהלקוחות את זה לפני שהם מגיעים לפה לעשות את השינוי סטטוס, שיהיה לנו מספיק זמן. בדרך כלל זה לוקח חודשיים. להכין תיק EB5, ואז אחרי שהם פה 3 חודשים בתור תיירים, אה, אפשר להגיש את השינוי סטטוס. יש שאלה בזום, אנחנו גם משדרים בזום וגם... כן, אני רואה את זה, כן. אתה רואה? אתה רוצה היא לשאול? שואלת את השאלה, נופר שואלת, האם הגרין קארד של AB5 לכל החיים, או מוגבל לתקופה, ואז צריך לחזור לארץ. זו שאלה טובה כי הרבה שואלים את זה. זאת אומרת, ברגע שאתה מקבל את הגרין קארד מ-AB5, כמו שאמרתי, יש לנו בעצם שתי סוגים. אחד זה הזמני לשנתיים, שהוא רק לשנתיים, ואחרי שהשנתיים נגמרות, אם אתה לא מעריך את השנתיים, אתה מאבד אותו בעצם, בדיוק כמו שקורה בתיק נישואים של ה-751. אחרי השנתיים אתה מגיש את ההערכה, וברגע שקיבלת את הגרין קארד ל10 שנים, זה כמו כל גרין קארד אחר. כל גרין קארד הוא טוב ל10 שנים. זאת אומרת, אם אתה רוצה לעזוב לארץ, עדיף להגיש את האזרחות אחרי 5 שנים, ואז לעזוב לארץ, אם רוצים, או להגיש מה שנקרא re-entry permit, לשמור על הגרין קארד, כמו כל גרין קארד רגיל. זאת אומרת, ברגע שמקבלים אותו, הוא גרין קארד כאילו שקיבלת דרך נישואים, או דרך עבודה, או דרך הורים, או דרך אחים ואחיות. It's the same. אותו גרין קארד. כלומר, בתוך 5 שנים יום קבלת הגרין קארד, פחות 3 חודשים, כלומר 4 שנים ו9 חודשים, אפשר אנחנו להגיש אזרחות, בדיוק. בבקשה לאזרחות, ואזרחות, כמו שאנחנו יודעים, זה for life. ברגע שאת אזרחית או אתה אזרח, אתם יכולים לצאת, להמשיך את חייכם בישראל, אבל כמו שג'ייקוב אמר, זו השקעה לנכדים, לילדים, בדיוק. זה המטרה. זה ודאי, זה בעצם הגט היחיד שהוא ודאי בעצם, כי ברגע שאתה משקיע את הכסף והוא כסף שהוא כסף נקי, אז אין סיבה שזה לא יתקבל. תמיד אנשים שואלים על עלויות, אז בוא נשים רגע בצד עלויות מעבר פרטיות של כל אחד אינדיבידואליות, אבל מבחינת EB5 הרגיל, Original Center, אנחנו יודעים, יש עוד שאלה, אבל רק רגע, אנחנו יודעים שיש את העלות ההשקעה עצמה, שזה 800... כן, אבל עוד פעם, אז אני אגיד, זה חשוב לדעת את העלויות, כי זה בעצם הדברים שאנשים בעצם חושבים עליהם. קודם כל, ה-800,000 האלה זה כסף שהוא בעצם חוזר. כל הכסף חוזר, פלוס ריבית מאוד קטנה, זה פחות מ-1%. עכשיו, הריבית הזאת, היא מכסה בעצם את ה-administrative fee. כל regional center, הם גובים administrative fee, שזה בעצם בין 50 ל-60 אלף דולר, והפי הזה הוא בעצם, מה שהם עושים מהצד שלהם, לבדוק את הלקוח, יש להם את האלמנטים שלהם, עושים את ה-background check מהצד שלהם, הם יוצרים קשר עם אינטרפול, עם financial, זאת אומרת, מבחינתם הם רוצים שהאינבסטור ישקיע, ייתן להם 50 אלף דולר בתור processing fee, שיכסה את כל מה שהם עושים בזמן שהכסף יושב שם. והכסף הזה, עוד פעם, הוא לא חוזר, אבל תכל'ס הוא כן חוזר בתור הריבית הקטנה שאתה מקבל בסוף ה5 שנים האלה. בנוסף לזה יש את השכר טרחה של עורכי דין. בדרך כלל זה בין 20 ל-35 אלף, תלוי במשרד, תלוי בקומפלקסיטי של ה-source of funds של הלקוח, אבל אלה פחות המחירים. זאת אומרת, בין ה-20 אלף של העורך דין פלוס ה-50 של ה-regional center, זה בסביבות ה-70 אלף
processing fee, ובנוסף 800,000. והאגרה, או שדיברת כבר על האגרה לאינטגרציה, והאגרה זה בסביבות $6,000, משהו כזה. האגרות הן יקרות, ולפעמים יש ברוקרים של העסקאות. הברוקרים עצמם, הם מקבלים תשלום מה-Regional Center, לא מהלקוח, הם לא לוקחים את זה מהלקוח. זאת אומרת, מי שמגיע דרך ברוקר, ה-Regional Center מטפל. ונופר שואלת אם אנחנו עוזרים למצוא פרויקט. בהחלט, זאת אומרת, עוד פעם, מה שאותי מעניין בפרויקטים זה קודם כל פרויקט שכבר קיים מעל 7 שנים, והסיבה שאני אומר את זה כי אני רוצה לראות פרויקט שכבר עשה סייקל, שהחזיר ללקוח את הכסף. יש הרבה פרויקטים חדשים שקמו ב3 שנים האחרונות, מאוד מעניינים, בתחום הקריפטו, בתחום ה-oil and gas, אבל אני לא הייתי הולך לפרויקטים האלה, למרות שחלק מהם יש אפילו פרויקטים שלא לוקחים אפילו admin fee, אתה נכנס רק עם ההשקעה עצמה, ויש לזה סיבה, כי יש תחרות מאוד גדולה, אבל הבעיה עם הפרויקטים האלה שאנחנו לא יודעים אם הם יחזיקו מעמד ב5 שנים האלה, שזה מאוד סיכון גבוה ללקוח, ואני לא הייתי ממליץ על זה מעולם. אנחנו תמיד הולכים לפרויקטים שכבר קיימים הרבה שנים, שהם ידועים, ברגע שהם פותחים סלוט, אנחנו תמיד שמים waiting list ללקוחות שלנו, וזהו. זאת אומרת, זה לא מעניין מה הם עושים, real estate או לא, כל עוד שהם עשו את זה כבר כמה פעמים, החזירו את הכסף, ויש להם פרויקט שהוא הולך להסתיים, זה מה שמעניין אותנו, כי זה בעצם הצורה שאנחנו מחשבים את זמן ההמתנה. אז אני יכולה לחדד את התשובה שלך, בשבילך נופר, העורכי דין יפנו אותך לפרויקט או לכמה פרויקטים, אבל אנחנו לא בוחרים את הפרויקט בשבילך. ברור. כלומר, זה אסור לנו לעשות את זה גם מבחינה אתית, את זאת שצריכה לקבל את ההחלטה, אנחנו יכולים להכווין אותך ולהגיד תדברי עם זה. ולתת ייעוץ כמובן. יש לנו ניסיון טוב עם זה או עם זה, אבל אנחנו לא יכולים לקחת את זה שאנחנו כאילו צריכים להיות נתחות בתמונה, אבל כמו שעורך דין סופוצ'ניק אמר, אנחנו יודעים עם מי לעבוד ועם מי להפנות אותך, בשביל שאת תצליחי יותר. אז בואו נדבר על הסוג השני של ה-EB5, שזה אנשים שהם ממש אנשי עסקים, כלומר הסוג הראשון זה למי שיש לו איזשהו כסף בצד, שרוצה במקום לקנות דירה לילדים, בוא נגיד את זה ככה, להשקיע בעתיד שלהם ולקנות להם גרין קארד, ממש ככה, אבל יש גם את הסוג השני של אנשים שממש יש להם עסק, והם גם על בסיס זה יכולים לקבל גרין קארד. כן, זאת אומרת, זה נקרא Direct EB5, שזה בעצם דוגמאות ל-Direct EB5, זה אנשים שפתחו מלון קטן, או מספר מקומות ל-hospitality, חברות construction גדולות, שיש להם בעצם פרויקטים גדולים. המטרה של ה-Direct EB5, שזה בדרך כלל השקעה של 1,050,000, אתה חייב ליצור 10 פול טיים מקומות עבודה לאמריקאים, או אנשים שיש להם גרין קארד. והעניין של ה-Direct EB5 שהוא יכול לקחת יותר זמן, בגלל שכמובן שהוא אינדיבידואלי ללקוח עצמו, והאימיגריישן ייקח להם יותר זמן לבדוק אם אנחנו עומדים בתנאים של הפורמולה. אני הייתי ממליץ לעשות EB5 ישיר לאנשים שבאמת רוצים לעשות פרויקט, כלומר יש לנו לקוח שבאמת הוא בונה מלון, הוא היה בונה את זה anyway, אבל בגלל שהוא צריך גרין קארד, אז אנחנו לוקחים את הפרויקט שהוא הולך לעשות בכל מקרה, ומנתבים את זה ל-EB5. כלומר, לא ליצור עסק רק בשביל ה-EB5. לא ל-EB5. ל-E2 זה שונה, כי זה סכומים הרבה יותר קטנים, ב-EB5 זה הרבה יותר מורכב, והרבה כסף יכול פשוט ללכת לאיבוד, אם זה לא נעשה בצורה נכונה, אז אני לא הייתי עושה את זה, אלא אם כן אתה באמת, ועוד פעם, זה מלונות, חברת קונסטרקשן שעשינו, עכשיו יש חברה באלסקה שהם בונים שם מתקן קידוח, שהם באמת היו עושים את זה anyway. כן, אבל אז במקרה הזה הפאונדרים יש שאלות בפייסבוק, אתה גם בפייסבוק. כן. בוא נקריא, אני אלך לפי הסדר, ישי ארז, יש עסקים מומלצים לויזת E2, משהו שלא מצריך $800,000 פנויים, שאלה מצוינת. קודם כל, E2 זה אחר לחלוטין מ-EB5, EB5 זה מסלול לגרין קארד, כלומר מ-EB5 אתם יכולים להגיע לגרין קארד, כלומר תושבות קבע, להיות תושב קבע, ומגרין קארד להיות אזרח בארצות הברית. E2 זו ויזה נהדרת, זו ויזת עסקים, אבל היא לא מובילה לגרין קארד, כלומר זה משהו שהוא יותר זמני, הזמני הזה יכול להיות 10 שנים במצטבר, ואולי אפילו יותר, ככל שהעסק עדיין עובד, אבל זה לא גרין קארד. וב-E2, כן, בהחלט, אפשר להשקיע בכל עסק שעולה על רוחך, ככל שהוא אקטיבי ולא איזושהי השקעה פסיבית, כמו למשל רכישת בניין ולא לעשות כלום, כל עסק שהוא אקטיבי, מסעדה, חנות, בדיוק.
או כמה בתים להשכרה, לא משנה מה שזה לא יהיה, אפשר להגיש בשביל זה איתו. החוק לא, בשונה מ-EB5, החוק לא מציין סכום של השקעה, אבל אנחנו, עורכי דין, בדרך כלל לא אוהבים להגיש בקשות שהן מתחת להשקעה של כ-$100,000 או משהו כזה. ככל שההשקעה יותר גבוהה, מן הסתם ככה זה יותר חזק. בדיוק. ואני חושב שמבחינת A2, עסקים שהם בתחום הסרוויס, הם הרבה יותר קלים להעביר אותם, והקונסוליה הם מעדיפים את זה, זאת אומרת, אם עסק שהוא, אם זה איזשהו ייעוץ, או למשל אנשים עכשיו קונים pet grooming business, אנשים כאילו כל דבר שהוא סרוויס, laundry mat, כל הדברים האלה שפשוט קל להסביר, ויש איזה כאילו הכנסה שנכנסת, הכנסה שיוצאת, קל מאוד להסביר את זה. עכשיו, יש משהו מעניין שנזכיר ל-E2, שלפני שבוע יצא איזשהו חוק חדש, שבעצם מכריח את האנשים שמגישים ויזות נון-אימיגרנט, כמו E2 או זה, להגיש את זה רק בקונסוליה של מדינת המוצא שלהם. ולמה זה חשוב לדעת לישראלים? כי אנחנו היינו מגישים הרבה ישראלים, לא בישראל, היינו מגישים אותם בקנדה, היינו מגישים אותם בגרמניה, היינו מגישים אותם בכל מיני מקומות באירופה, והסיבה היא בגלל שישראל מאוד נוקשה עם ויזות E2, אתה לא משקיע הרבה כסף, אם אין לך ביזנס מאוד חזק, ישראל, לא יודע מה הניסיון שלכם זה הילה, אבל אני חושב שאצלנו אנחנו ראינו הרבה דחיות מישראל, ולכן בקשות שניות היינו מגישים אותם לא בישראל, קנדה, והם היו מקבלים את הוויזות. עכשיו זה לא יהיה אפשרי יותר, אלא אם כן אנשים יהיה להם מה שנקרא residency, ויזה סטודנט או דברים כאלה. זאת אומרת, זה דברים שצריך לחשוב עליהם בתכנון של הוויזה D2, כי עוד פעם, ישראל היא מאוד, לפי דעתי, מאוד קשה, ואני הייתי חושב פעמיים לפני שאני מגיש תיק ישירות לתל אביב, אלא אם כן זה תיק מאוד מאוד חזק. תיקים חלשים יותר. יש הרבה אנשים שמגישים ויזת E2 עם $50,000, זה קיים, וזה עובר בקנדה, אבל זה לא יעבור בתל אביב. אגב, האופציה של שינוי סטטוס מתוך ארצות הברית עדיין קיים, אבל צריך לזכור שברגע שעוזבים, לא משנה לאן, ורוצים לחזור בחזרה, אז צריך לעבור דרך השגרירות הישראלית במקרה שלנו, אבל אם מישהו עושה את זה, תמיד מומלץ לעשות את זה אחרי שכבר העסק קצת עם יותר בשר, כבר עובד, שנה, שנתיים, משהו כזה, ורק אז להגיע לשגרירות, סיכויים הרבה יותר גדולים. טוב, אני עוברת לשאלה הבאה, כי אנחנו כבר קצרים בזמן. דני קראנו, נבות עקיבא. שאלה על EB1, EB1, האם יש עדיפות או בעייתיות בין שתי האופציות הבאות? 1, בקשה ל-EB1 מישראל, או 2, להגיע לארצות הברית על בסיס H1B, בגלל דחיפות בהתחלת העבודה מיידית בארצות הברית, ומתוך ארצות הברית להגיש EB1. אין בעיה באופציה השנייה. אין בעיה, עוד פעם, EB1 זה, עוד פעם, מי שלא מבין, זה ויזה שהיא גרין קארד על סמך כישורים מיוחדים, וזה self petition. אם אתה עושה את זה מפה, העניין הוא שאתה חייב להישאר פה, כי אני מתאר לעצמי שאתה רוצה להגיש גם את ה-adjustment, תהיה תקוע פה לפחות 6-8 חודשים, עד שיהיה לך את האישור יציאה וכניסה. שזה אופציה, מי שאין לו בעיה לנסוע ולצאת ולהיכנס, אז אין בעיה. אבל היתרון של השגרירות הוא שאתה יכול לנוע back and forth, בלי שום מגבלה של להיות תקוע פה. שיש אנשים שלא יכולים לעשות את זה. למרות שג'קוב, אם הוא מגיע על H1, הוא אמר שהוא מגיע על H1B דווקא. אז יכול להיות שזה בגלל שזו ויזה אז כן, דואלית. יש לה H1B, אז יש לך את הוויזה בדרכון, אז לא תהיה בעיה. אז תוכל תוכל. לצאת. כן, אז אפשר לעשות מפה. לא כן, תהיה רק צריך לוודא שאתה עומד בקריטריונים של EB1, זה קריטריונים מאוד, אני קוראת לזה ויזת יוניקורן. קריטריונים מאוד, צריך להראות שאתה מאוד מיוחד במה שאתה עושה, אני מניחה שאתה כזה, אבל צריך רק... אם אתה עומד בתנאים, ויש לך ויזת H1B, אז לא תהיה בעיה. אוקיי, אני קוראת, אז עכשיו זו שאלה שהיא לא קשורה לעסקים, אבל בכל זאת גבריאל סרברו. אני אזרח אמריקאי, לפני 4 חודשים אשתי והילדים קיבלו גרין קארד בשגרירות, ולאחר קבלת הגרין קארד נולד לנו בן. האם בכניסה לארצות הברית הבן החדש שלי, שיהיה בן 4 חודשים, יקבל אוטומטית גרין קארד ולאחר מכן פספורט? התשובה היא לא. לא, אין אוטומטית. שום דבר זה לא אוטומטי, אלא אם כן, כשהוא נולד הוא כבר הפך להיות אזרח אמריקאי, וזה צריך לבחון אותך, אבל אני מניחה שלא, כי אחרת לא היית עושה לילדים שלך גרין קארד.
בגלל שעשית לילדים שלך גרין קארד, אני מניחה שאתה לא עומד בתנאים לתת את האזרחות שלך אוטומטית לילדים שלך כשהם נולדים, ולכן הבן שלך, או שהוא נכנס לפה כתייר, אם ייתנו לו להיכנס כתייר ויעשה את הבקשה של הגרין קארד פה, מתוך ארצות הברית, והוא מיד יתאזרח, כלומר איפשהו שם המערכת הוא יקבל גרין קארד ומיד אזרחות, או שאם אתם לא בלחץ, אני לא יודעת מתי אתם מתכננים להגיע, אתם יכולים להגיש עבורו עכשיו ולבקש לזרז את זה, כי כל המשפחה כבר קיבלה וכו'. טוב, יש כאן שאלה בשבילך ג'ייקוב, שאל האם תחנות דלק, או זה אותו בחור ישי, תחנות דלק, מחסנים ושטיפת רכבים, האם לדעתך זה עסק שהוא מתאים לפי מה שאמרת על הסרוויס? לא, בהחלט, אנחנו עשינו הרבה תחנות דלק, עשינו, עוד פעם, העניין הוא עם העסקים האלה, זה מה שחשוב, שהרבה אנשים קונים אותם. זאת אומרת, הרי E2 יש לנו יש שתי אופציות. אופציה אחת זה ויזה, שאתה עושה ביזנס מאפס, והרבה ישראלים עושים את זה. פשוט פותחים עסק קיים, או שהם קונים עסק שהוא כבר רץ. עכשיו, ברגע שאתה קונה עסק שהוא רץ, אתה חייב להיזהר, כי בוא נגיד קנית תחנת דלק, ויש לי מקרה שקרה לא מזמן, שבן אדם קנה תחנת דלק והוא השקיע 280,000 דולר, שזה הרבה כסף, נכון? אבל כן, התחנת דלק, לפי ה-P&A ולפי ה-Valuation, היא שווה 700,000. זאת אומרת, כשהוא הגיע לרעיון בשגרירות, הקונסול אמר לו, תשמע, השקעת את כל הכסף הזה, אבל העסק שקנית הוא הרבה יותר יקר, זאת אומרת, אתה לא השקעת מספיק כסף. ואז הייתה לנו בעיה, כי מה שקרה, הוא עשה איזשהו קומבינה עם בעל העסק, הם עשו איזשהו terms of payment, אבל ה-Embassy לא ראו את זה ככה. ולכן, למרות שהוא השקיע כל כך הרבה כסף, זה עדיין לא היה מספיק להם, כי זה היה מה שנקרא marginal, כי הביזנס היה הרבה יותר יקר. אז כשקונים עסק קיים, צריך גם להיזהר לגבי ה-valuation ולהחליט איך עושים את זה. זאת אומרת, אם העסק הוא יותר מדי יקר, אולי לחלק את זה בתור 50% owner, כי גם את זה אפשר לעשות. אבל כן, תחנות דלק, כל משהו קיים, פשוט להיזהר, כי כשאתם קונים משהו קיים, הם יבדקו את המיסים הקודמים של החברה, וישוו את זה למה שאתם השקעתם, ויש כל מיני אלמנטים אחרים שצריך לחשוב עליהם כשאתה קונה עסק, בניגוד להקמת עסק מאפס, שיש כמובן הרבה פחות סקרוטני. יש יתרונות לכאן ולכאן מן הסתם, כמו או, שג'ייקוב אמר. בכלל, ההמלצה שלי, אני תמיד אומרת, אתם הולכים להשקיע כסף, לא משנה מה אתם הולכים אגב לעשות, אבל בעיקר בוויזות עסקים, שמדובר פה בהשקעה כספית די גדולה, כאילו אם אתם גם ככה תתכננו מן הסתם לעשות את זה עם עורך דין, שאני מניחה שכן, כדאי לעשות את העורך דין עוד לפני, כאילו ממש בשלב הבתולי בהתחלה, כדי למנוע טעויות כמו שבדיוק עכשיו העורך דין ספוצ'ניק אמר, שאתם מוצאים את עצמכם קונים עסק ובסוף המיסים שלו מראים משהו אחר, בשביל זה העורכי דין הם מסתכלים על הכל, על כל המסמכים, אנחנו לא מייעצים לכם מבחינה עסקית אם כדאי לקנות את העסק הזה או לא, זה לא האחריות שלנו, אבל מבחינת הגירה אנחנו יכולים להסתכל ולהגיד זה יכולה להיות בעיה, אתם יכולים להעלות שאלה פה, בואו נתקן ככה, בואו נעשה את המניות ככה, כלומר כן בעיניי צריך להתחיל עם התיקים, קונים עסק קיים וגם עם עסק חדש, כמה שיותר מהר להכניס עורך דין לתמונה. ישי ממשיך ושואל, האם אם מי שיש לו אזרחות כפולה, גם פורטוגלי, יכול ללכת לרעיון במדינה אחרת שהיא לא ישראל? אני חושבת שהתשובה היא כן. אבל כן, יכול להיות שפורטוגל קצת יעשו רעשים של אתה לא גר פה, כן, אבל התשובה היא כן, אבל עוד פעם, מה שהם מחפשים עכשיו זה לא רק את האזרחות עצמה, זה הם חשוב. רוצים לראות את ה-residency. זאת אומרת, אם אתה, בוא נגיד, יש לך דרכון פורטוגל, אז אולי תראה להם שיש לך שם כתובת או דברים כאלה, שמספיק להראות להם שיש לך את הזיקה למדינה, ואז תוכל להגיש את הוויזה שם. שהרבה אנשים עושים כרגע, דרך אגב. כן, ישראלים שיש להם דרכון רומני, גרמני, פורטוגלי, זה מה שהם עושים, כי הם רוצים להימנע מללכת לישראל, אז זה מה שהם עושים. עכשיו, מי שאין לו דרכון, יש אופציות אחרות להראות רזידנס, אבל זה טיפה יותר מורכב. כן. טוב, בואו ניקח את השאלה האחרונה, כי אנחנו כבר 33 דקות. רן קוסטיבסקי, מבחינת החוק החדש, מה שדיברנו, של ה-E2, מה קורה אם אני הגשתי את הוויזה בקנדה, לפני ששינו, לפני ההנחיות, האם החידוש יהיה בקנדה או בתל אביב? אם זה הוגש לפני השינוי, אז הוא יהיה בקנדה. לפי ההנחיות שהם אמרו, הם לא יבטלו appointments. זאת אומרת, מי שהגיש לפני, יש לנו הרבה תיקים שהגשנו לפני, כל הלקוחות היו מאוד בלחץ, ואני אמרתי להם שזה לא, הם יקבלו אותם, כי גם האמבסי בקנדה אישרו לנו את זה. אבל מי שהגיש אחרי זה, אז הם יחזירו להם את הכסף של הפיילינג פי, וישלחו, התיק צריך להישלח מחדש לישראל. לישראל, ואגב, צריך לזכור, בזה נסיים, שכל שגרירות יש לה את ההנחיות שלה,
איך היא אוהבת לקבל את התיק, באימייל, במייל, פיזית, עם טאבים כאלה, עם חלוקת חוצצים כזאת, אוקיי, זה חשוב מאוד עם העורך דין שאתם עובדים איתו, שהוא יהיה בקיא בחוקים הספציפיים של אותה שגרירות, לראות בדיוק איך אותה שגרירות רוצה לקבל את אותה בקשה ספציפית. אוקיי, ג'ייקוב, נסיים? כן, ואני חושב שהלייב הבא שנעשה, אם אנשים ירצו, אז אנחנו נתמקד בוויזות Self-Petition, EB1 ו-NIW, להרבה אנשים שרוצים כן, להגיש גרין קארד ללא השקעה, ללא מעביד, ללא נישואים, רק על סמך הרקע שלהם. אם יש עניין בזה, אז נעשה וובינר כזה אחרי החגים, באוקטובר. אוקיי, נשמע מצוין. אם אתם רוצים ליצור איתנו קשר, ג'ייקוב, יש לנו איזה לינק. אז כן, אני אשים, אני עכשיו בקומנטס, אני שם מספר, שאנשים פשוט יעשו לזה טקסט, והקוד יהיה ישראל 25, 619-483-4549. אני שמתי את זה עכשיו בקומנטס. את רואה את המספר? לא, אבל אולי זה לוקח לזה שנייה. בקומנטס של הפייסבוק או של הזום? כן, של הפייסבוק. אוקיי. אז יכול להיות שלוקח לזה איזשהו שנייה. אני אשים את זה גם פה בזום, ואז הם פשוט צריכים לשלוח טקסט ולשים את הקוד Israel 25. אוקיי, הנה אני רואה את זה עכשיו. אוקיי, בסדר, מצוין. כמובן, אתם יכולים להמשיך לשאול בשאלות בפייסבוק, ואנחנו בשמחה עונים, יש פה עוד הרבה אנשים שמייעצים מניסיון שלהם, או מומחים כאלו ואחרים, ונהיה פה, אנחנו מקווים אחרי החגים, ונראה, לפי ההיענות שלכם, אנחנו הישראלים, במיוחד אולי אחרי מה שקרה ב7 לאוקטובר, לא רוצים לסמוך על אף אחד, ויש ביקוש, אני לפחות רואה את זה, של רוצים לבד, כמו שעורך דין ג'קוב אמר, בלי תלות באף אחד, NIW, ED1, ויזות משקיע, לא רוצים להיות תלויים באף אחד, רוצים לצאת לעצמאות משלנו, ובאמת יש הרבה מאוד אנשים מחפשים את הדרך הזאת יותר ויותר. אוקיי, שיהיה לכולכם שנה טובה, טוב מאוד. וחג שמח. עורך ואין- דין ספניק, תודה רבה על הזמן. אם יש שאלות שלא הספקנו לענות עליהן, אני אשתדל לענות עליהן. אנשים ימשיכו לשאול שאלות בתגובות, ואנחנו נענה עליהן במהלך היומיים האלה. בדיוק. יאללה, אוקיי, שיהיה לכולם חג שמח, בשפה חג שמח. שניים. ביי ביי. בכיף.